המחאה החברתית שרבים מנסים להספיד מסרבת לגבוה. בשבת האחרונה יצאו עשרות מפגינים לרחובות תל אביב, יחד עם משפחת נפתלי, אשר פונתה בצורה אלימה מביתה באור יהודה. המפגינים מחו בין היתר על מצבו הרעוע של הדיור הציבורי, כך על פי עדותה של זהבה גרינפלד, אשר איתה שוחחנו לפני חצי שנה. ומה שקרה בפועל, בגלל הפרטה ובגלל שלא נבנו כבר 20 שנה דירות בדיור הציבורי, שהתחילה גם מכת פינויים וגם הרבה נשים מחוסרות דיור עם ילדים לא עומדות בקריטריונים על מנת לקבל בית. כדי לסמן באופן ברור את האחראים למצבו העגום של הדיור הציבורי ולהביאם לדין, יזמו פעילות ופעילים את הקמתו של בית הדין העממי לעניין הדיור הציבורי. קריאת אני מאשימה התקיימה במספר מקומות ברחבי הארץ בשלושה בספטמבר. אני מאשים את הביטוח הלאומי. אני הייתי כן מאשימה את שר השיכון אריאל אטיאס. אנחנו מכריזות על הקמתו של בית דין העממי בעניין הדיור הציבורי. זימונים לדיונים בבית הדין העממי שהתקיימו בשלושה באוקטובר נשלחו כבר לראש הממשלה, לשר האוצר, לשר השיכון ולרבים אחרים.